בעל התורים כותב ויקל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר אליהם הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם אלה הדברים התורה זה אלה הדברים השבת זה אלה הדברים מה זה אלה הדברים? שש דמים תעשה מלאכה זה כל התורה שבת זה כל התורה אומר בעל התורים כל התורה יהודי מחלל ושבת דינו כגוי לכל דבריו יינו יין נסר שחיתתו נבלה ולא מצטרף למניין הוא ככופר בכל התורה כולה אתם נוגעים בקטר של המלך? נוגעים בקטר של המלך? מי ייגע בקטרו של מלך ולא ינזק? ספרו לי על זה. אומר בעל הטורים, פרשת קודמת כי טיסה מסתיימת, כי קרן נור פני משה ויראו מי אליו. כי קרן נור פני משה ויראו מי אליו. וכאן מתחיל פרשת ויקהל. למה נסמכה פרשת ויקהל? לביירו מגשת אליו קראנו פני משה שאינו דומה קירון פניו של אדם בשבת לקירון פניו של אדם ביום חול יש קירון אור פנים, קירון קורונה אחים יקרים, הקירון פנים שלך אם לא יהיה לך קירון פנים של שבת, תסתכל מה מגיע קורונה שום דבר הוא לא סתם ולא מקרי שום מילה שיוצאת בעולם קורונה לא המציאו אותה בעולם זה יוצא מאת השם קורונה קירונה. רבותיי, אני מדבר על הנזק, אבל אפשר לתקן, שבת היא תיקון למעשה ההגל. אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו ושומר ידו מעשות כל רע אומר הנביא. אומרים חז"ל, שומר, אשרי אנוש יעשה זאת אפילו האדם עבר עבירה ועבד עבודה זרה כדור אנוש ושמר שבת מוחלין לו שנאמר אשרי אנוש יעשה זאת, ובן אדם יחזיק בשומר שבת מחללו, אל תקריא מחללו אלא מחל, לא, מחול, לא, ושומר ידו מעשות כל רע, איך קוראים למישהו שבת? שומר ידו מעשות כל רע, אתה לא עושה עבירות, אז אפשר לגעת בשבת קודש בלי להינזק, אנשים חושבים את עצמם פה במדינה הזאת גיבורים, עם מי אתם נלחמים? ספרו לי